נצא לדרך. אמא ברקת, שביריים עסיסים. ירושלים! כהן הגדול, אני חייב לקבל ברכה, אני מתעקש. רגע, משהו התנפץ. אנחנו נכנסים לג'ונגל. יש לך נקודה טובה? יש לך נקודה טובה! אל מנגיל ירושלים. רק נקודות טובות. ננה בננה. יותר גרוע מהמצב שאני עכשיו לא יכול להיות. זה תמים, לא עשיתי כלום. אם מישהו את אבן הברקת שבר, הוא צריך למצוא נקודה טובה בכל דבר.